כן, אני חושב שאנחנו בבית כמובן פייבוריטים, אבל עוד לא שיחקנו מולם השנה. אנחנו עוד לא מכירים, עוד לא יודעים. לא מקימים ראש באף קבוצה ולא מזלזלים באף קבוצה. אנחנו מתעסקים רק בעצמנו ורוצים לבוא מוכנים ולהמשיך את הדרך שאנחנו עושים. יש לנו עכשיו חמישה משחקי בית רצופים. אז רוצים להמשיך עם התנופה שיש לנו, הניצחונות חוץ, ולהמשיך את זה. יש שאלות, איך שומרים על המומנטום הטוב? אז בוא תענה לנו אותך עכשיו. איך לא נכנסים לאופוריה? אנחנו אחרי מספר או סדרה של ניצחונות רצופים גם בארץ וגם באירופה, וצריכים להמשיך לשמור על הקצב הזה. השאננות היא חלק מהמשחק ואסור לנו להיכנס לזה. אנחנו חוזרים עכשיו לחודש, חמישה משחקים הקרובים שאנחנו משחקים בבית סוף סוף, אז זה כבר טוב, וכבר מחר נתחיל להתרכז על חולון. קבוצה טובה, קבוצה שהתחילה מאוחר את ההכנות שלה, אבל אנחנו רוצים להתרכז יותר בעצמנו, להמשיך את הכושר הטוב שלנו, וגם מחר לנסות לצאת עם ניצחון. אלישע, אתה לא יכול להתייחס, אז אולי תתייחס לחיזוק האפשרי של מכבי? תתפנה לכם עכשיו, תתפנה לכם עמדה? גם לזה אני לא יכול להתייחס, עוד פעם אני יכול להתייחס רק למשחק עצמו. זהו. אלף, זה נכון. תודה רבה! צריך למצוא את העיתוי הנכון.